האדומים מירושלים סופרים ארבעה ניצחונות רצופים, ומי שלא האמין, הגיע הזמן להאמין. זיו אריה ושחקניו ניצבים במקום השני בטבלה, ומדובר בקבוצה היחידה בשתי הליגות המקצועניות שעדיין לא הפסידה העונה. הערב מגיע לטדי בני סכנין שמתקשה לשמור על יציבות, ובכל זאת ניצחון על הסקציה במחזור האחרון סידר לקבוצה את המקום החמישי, וניצחון חוץ שלישי לעונה יקרב את חיים סילבס ושחקניו אל הצמרת הגבוהה בליגת 1-0. ניקו דמיטרו, ראו קרדוסו נפס להוציא כדור נוח לשחקנים שיגיעו מאחור, אולי בעילם קיאני יעשה משהו עם הכדור הזה. גטוס תוך הרחבה, עדן נשאר בשער וסופג 1-0 בני סכנין. זה מגיע בתזמון נהדר, דקה שביעית, החיבוקים מגיעים מכל הלב לעובדיה דרוויש, שפשוט שם רגל, מקבל מתנה מיציאה רעה מאוד של אדבאיו אדלי, ויש לו שער בכורה עונה בליגה. סכנין 1, הפועל ירושלים 0. שניר לוי נותן למשחק הזה לרוץ, והכדור להזדמנות של ג'ורדן בוטקה, טוגי בתוך הרחבה של גד עמוס, הנה בוטקה, בוטקה יכול לבעוט, מעדיף את גוני נאור, הכדור הזה לשחקים. אלו ז'יאו נותן לבדש, בוטקה מתמקד ברחוק, הנה בדש, יש לו את טוגי ברחבה, דאבל בסטוב, בדש מנסה למרכז, וזה של גד עמוס. אבל איזה יופי של התקפה, איזה דאבל בסטוב. זה כדור טוב. הראל שלו, כדור טוב. טוגי! טוגי בועט את זה גבוה. איזו הטעות. הנה בדש. האם בדש יעניש את בני סכנין? אלוש יאו! יאו עם כדור הרוחב! ושוב בדש מגיע! בדש מחכה! נותן! יכול היה לבעוט שתי שניות מוקדם יותר. וסכנין ניצלת למרות הטעות שלה בהגנה. חילו שם מחלץ גול שער בטוח. מה הבשורה של הפועל ירושלים הערב? ג'ורדן בוטקה. כדור טוב שלו. הנה הכדור, וזה 1-1! יופי של התקפה להפועל ירושלים, וטוגי בדקה ה-63 פורץ את ההגנה של בני סכנין. הפועל ירושלים חוזרת למשחק, היא לא רוצה להפסיד לראשונה העונה. ואני חושב שנעשה צדק במשחק הזה, כי אין לי ספק בכלל שלסכנין, כמו שנראית, היא ממשיכה להיראות רע. הראל שלום עם הבישול הראשון שלו העונה. בוטקה, טוגי כבר ממוקם בתוך הרחבה, הכדור הזה טוב, זה מסוכן, טוגי מחכה לו! אבל הכדור לא הגיע לטוגי, שחיכה בסבלנות לבדש. מספיק יצירתיות במשחק ההתקפה של סכנין. דרוויש משתחרר, יופי של כדור, הנה הטיפוליץ', איזה גול לסכנין! הבלם שעשה את הדרך הארוכה מקפיץ את היציע הדרומי. סכנין 2, הפועל ירושלים 1, 79 דקות, היתרון חוזר צפונה. בישול של בלם לבלם, לראות בלם, חסן חילו, מבשל לפוליץ', זה הסיפור הגדול של ההתקפה הזו. בצ'ו, תרד בצ'ו, איזה טעות. וסכנין חוגגת ובצדק את ה-2-1 של השער של הבלם הקרואטי אנטה פוליץ'. סכנין רוצה את השלישי, בירם קיאל, ארבעה לבנים בהתקפה, קיאל עוד לא בולט, עכשיו הוא מעביר, נבדל אין, זו הזדמנות, ועכשיו הדגל מובן מונף לנבדל, והשער הזה של גיא מלמד נפסל. 10 דקות לסיום, הפועל ירושלים קרובה להפסד בכורה. שני שחקני התקפה נכנסים, שני הבלמים יורדים. אנחנו לא רואים הרבה חילופים כאלה. זיו אריה אומר במילים אחרות, לא אכפת לי לסבוק את השלישי, אני רוצה לנסות להבקיע. וזו ההזדמנות! אדלי לוקח! ומונע כאן את השער. בני סכנין מנחילה להפועל ירושלים את הפסד הבכורה של העונה.
מנצחת לראשונה, עונה גב אל גב. אנטה פוליץ' חוגג את שער הניצחון. סכנין מעלה את מאזנה ל-13 נקודות בליגת 1-0.